בוקר טוב, ברוך השם, שבוע חדש עם נפלאות מודפס. הצוואה שמורנו הבעל שם טוב קיבל מאבא שלו, שהוא נולד לאביו בית זקנותו אחרי ניסיון שאבא שלו עמד בו, ואבא שלו נפטר כשהוא היה ילד צעיר, ילד קטן, ולפני שאבא שלו נפטר, הוא קרא לו ואמר לו, ישראלי, אל תפחד משום דבר, רק מהשם יתברך, ותאהב כל יהודי. ראית שהיסוד של כל הדרך של הבעל שם טוב, של כל דרך החסידות, היא כמה מילים ספורות האלה, שכוללות הכל. לא לפחד משום דבר, רק מהשם יתברך, מה להעלות את מידת היראה בתכלית, וגם לא לפחד להיות אמיץ מאוד, אבל לפחד מאוד. מהשם יתברך, למקד את כל היראה בשם, ולאהוב כל יהודי, להיות באהבת ישראל. בדרך כלל, נוטים לחשוב, או נוטים להדגיש בחסידות, את היסוד של האהבה, גם את אהבת השם, עבודת השם היא מאהבה, וגם את לאהוב כל יהודי. אבל שוב, המילים הראשונות של עוד לפני ותאהב כל יהודי, היסוד של היחס לקדוש ברוך הוא היה יראה. סיפור ידוע שאחרי הסתלקות של הבעל שם טוב, פעם ישבו התלמידים וסיפרו סיפורים על הבעל שם טוב, דיברו על צדקותו ועל מעלתו של הבעל שם טוב, ובעיקר דיברו על סיפורים מופת של הבעל שם טוב. ואז הבעל שם טוב התגלה לאחד מהם ואמר לו, למה אתם מדברים מהמופתים שלי ולא מדברים מהיראת שמיים שלי? אמר שהפלא היותר גדול זה יראת שמיים שלי. אפשר לחשוב שהוא אמר לו, אל תדברו על החיצוניות, על המופתים, תדברו על העבודה הפנימית, שאולי הוא קורא יראת שמיים. אבל אפשר גם להבין שגם המופתים שתלמידי הבעל שם טוב לא היו חיצוניים ולא ישבו וסיפרו סיפורי מעשיות מהתפעלות חיצונית שהם מופתים גם הם ידעו לעשות, אלא לדבר על המופתים שלו זה בעצם לדבר על אהבת ישראל שלו. בשביל מה הבעל שם טוב עושה מופתים? בשביל לקרב יהודים, בשביל לפרסם אלוקות בעולם, בשביל לעשות ליהודים טובות. הפרה שלו נותנת חלב, צריך לעשות שלו זה מויפת, הפריץ מפריע לו, צריך לעשות. רוב המופתים הם מופתים של אהבת ישראל או של אהבת השם. אומר להם הבעל שם טוב, למה אתם מדברים מהמופתים שלי? למה אתם מדברים מהחלק השני של הצוואה של אבא? ואתם לא מדברים מהיראת שמיים שלי, מהחלק הראשון של הצוואה של אבא. ובאמת הבעל שם טוב היה מופלא במידת היראה שלו, רעדה הפנימית שלו כל הזמן מפני השם יתברך, שאם היה מתעמד את כוס מים על השולחן בחדר שהוא נמצא בצד השני, אז היו רואים רעדה במים, כי הוא היה, היראה שלו הייתה מכניסה ויברציות, רעדות בכל החדר, עד שגם בדומם זה היה מורגש. למה אומרים את כל זה? להגיד שכמה שהחסידות הדגישה את האהבה, יש יסוד מאוד עמוק של יראה. אדמור הזקן אומר בתניא, שברם צריך להיות זיכרון תמיד, ראשית העבודה ועיקרה ושורשה, כי אף שהיראה היא שורש לסור מרע ואהבה לבעשה טוב, אף על פי כן לא די לעורר אהבה לבדה לבעשה טוב, צריך לעורר תחילה יראה טבעית המסותרת בלב כל אחד מישראל, ושיש, היראה היא הבסיס של הכל. אבל לפי הסיפורים האלה בעל שם טוב, היראה כמו שהבסיס של הכל היא גם במובן מסוים, התכלית של הכל, או העומק של הכל. ולכן צריך לדבר על יראת שמיים, שהיה גם לפרשת שבוע, יולדת יצחק, האיש של היראה, פחד יצחק. בתחילת הפרשה, או הבשורה על יולדת יצחק, בתחילת הפרשה, וההתקללות של מידות אברהם ויצחק, האהבה והיראה, בסוף הפרשה, בעקדה, עקדת יצחק, זמן טוב, התבוננות טובה לעסוק בבירה. נגיד, אחד מהיסודות של החסידות, של
של עבודת השם בכלל, ששיחה שהרבי מסביר שזה מעין כוונה כללית בכל המצוות, הרב הרחיב בזה באריכות, שבעצם כל המצוות הן, שלנו, הן הליך, יש בהם כוונה כללית של והלכת בדרכיו, של להידבק בשכינה, להידבק במידותיו, שיש לנו מצווה בתורה, של גם לשון של והלכת בדרכה, וגם לשון של להידבק בשכינה, לדבקות בשם, וחז"ל בשניהם באופנים שונים מפרשים על המידות של השם. אפשר ללכת בדרכה, אלא מה הוא רחום, אף אתה ירחום, מה הוא חנון, אף אתה ירחנון. יש לקדוש ברוך הוא מידות, שבהם הוא מתייחס לעולם, בהם הוא מנהיג את העולם, ויש מצווה לנו ללכת בדרכה. והמצווה הזאת היא לא רק מצווה פרטית במידות מסוימות, אלא במובן מסוים המצווה הזאת היא מצווה, היא מצווה כללית, היא מצווה של כל מצווה שאנחנו מקיימים, בעצם זאת מצווה של הקדוש ברוך הוא. כלומר, כתוב מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ומשפטיו לישראל, מה שהוא עושה הוא מצווה לישראל לעשות. ובמובן הזה כל מצווה מעבר לציווי, שוב מעבר לציווי הפרטי של אותה מצווה, היא גם קיום של מצוות המצווה, אפשר כל הקטע המצווה הכללית, שהרמב"ם מונה אותה, אז היא לא רק מצווה כללית, שהרבי דן בזה באיכות, אבל נגיד שתוספת המצווה היא לקיים את כל המצוות באופן הזה. שכשאני עושה מצווה, אני יודע שבעצם אני עכשיו הולך בדרכיו של הקדוש ברוך הוא, אני מקיים את מה שגם הקדוש ברוך הוא מקיים. והדבר הזה, שוב, הוא חז"ל אומרים אותו, והוא עושה בהרבה מצוות, ואנחנו מכירים מצוות ושואלים, הקדוש ברוך הוא מניח תפילין, מה המשמעות, וכן על זה הדרך. אבל שוב, היסוד של זה, של הכוונה הזאת בכל המצוות, הוא הדבקות במידות של הקדוש ברוך הוא, ולכן היסוד של הכל זה הדבקות בי"ד ג' מידות הרחמים. עד כדי כך שאחד ההסברים זה שבר מצווה זה בגיל 13, שבגיל 13 בן אדם מקבל את היכולת, את הדעת, שהדעת זה הכוח של הייחוד והדבקות וההתחברות וההתקשרות, שהוא יכול לדעת את הקדוש ברוך הוא, את המידות של הקדוש ברוך הוא, ולקיים אותם בעצמו, ללכת בדרכיו, כיוון שהמידות של הקדוש ברוך הוא ביסודן זה ה-13 מידות רחמים שבתורה, שמופיעות בתורה, שהשם מרחם עלינו אחרי התפילה, הכפרה על חטא העגל, תפילה של משה אחרי חטא העגל, ואותן 13 מידות מתבטאות גם בתורה, זה מאוד חשוב, י"ג מידות שהתורה נדרשת בהן, זה התורה של הרב המגיד ממזרית שמקביל אותם בפרטות לי"ג מידות הרחמים, וכשבן אדם מגיע לגיל י"ג אז הוא יכול, לפני זה גם הוא יכול היה באופן כזה או אחר לציית. מדין חינוך הוא קיים מצוות, הוא היה מסית רוב המצוות, רובן ככולן, בן אדם מסוגל לקיים גם לפני גיל 13. אבא שלו אמור לדאוג שהוא אכן יקיים אותם בדין חינוך, אבל את היכולת הזאת לקיים את המצוות האלה מתוך חיקוי, חיקוי טוב, חיקוי למעליות החוקיו, לשון חיקוי, חוקיו ומשפטיו לישראל, לקיים את זה מתוך ההכרה שזה בעצם משהו שנמצא אצל הקדוש ברוך הוא, וככה השם נוהג, וככה גם אני צריך לנהוג מתוך הדבקות בשם, זה חידוש של גיל מצוות. כל זה הקדמה לשאלה שדנים בה בלא מעט ספרי חסידות, מתחילה, ודאי מתחילה מהמגיד ממזרית, שאולי אולי, אולי אפילו מהבעל שם טוב. אפשר לשאול על כל מיני מצוות, איך הקדוש ברוך הוא מקיים אותם, איך הקדוש ברוך הוא שומר שבת, איך הקדוש ברוך הוא נותן צדקה, זה הכי קל, הוא כל הזמן משפיע לנו, איך הקדוש ברוך הוא מניח תפילין. אבל אם העיקר כאן זה המידות, והיסוד של כל המידות זה המידות שהזכרנו קודם מהצוואה של הבעל שם טוב, זה המידות של הפרשה שלנו, של אברהם ויצחק, זה אהבה ויראה. איך הקדוש ברוך הוא מקיים
את המצווה, אהבה ויראה הם גם מצוות בעצמן, הם גם השורש לכל המצוות, אהבה זה השורש לכל מצוות עשה, ויראה זה השורש לכל מצוות לא תעשה, וכמו שהזכרנו קודם, פרק מ"א בתניא, יראה היא עוד הבסיס להכל, גם כל אחת מהם שגיד היא הבסיס להכל. היראה היא הבסיס להכל, כי גם מצוות אהבה אני מקיים כי יש לי יראת שמיים, כי השם ציווה מצד אחד, מצד שני האהבה היא הבסיס, היא הבסיס לכל מצוות עשה, והיראה לכל מצוות לא תעשה, אבל היראה בעצמה היא גם מצוות עשה. אז האהבה היא המניע של הכל, כל אחת מהמצוות, מהזרועות האלה, אהבה ויראה זה משהו שהוא כולל הכל, עמוד של הכל. ובוודאי שגם את המידות האלה אנחנו צריכים לקיים, אנחנו צריכים ללמוד מתוך המצווה של... מתוך המצווה של, סליחה, מתוך הקיום של הקדוש ברוך הוא. שזה כבר מצד אחד, זה הכי הכי בסיסי. מצד שני, זה פלא, צריך להתבונן בזה. עוד לפני ההתבוננות שיש כאן, רק עוד תוספת אחת לכאורה, בתוך ההתבוננות הזאת בעצמה, לדבר על שהאהבה שלנו זה מתוך הידמות למידת האהבה אצל הקדוש ברוך הוא, זה לא כל כך מסובך, למה לא? כי בסוף הקדוש ברוך הוא באמת, אהבתי אתכם אמר השם, הקדוש ברוך הוא כולו אהבה, כולו רחמים, שוב יש לדגים לבדות הרחמים, מהו רחום, אפתי רחום, מהו חנון, אפתי חנון, בלשון של אבא של הבעל שם טוב, לפחד רק מהשם ולאהוב כל יהודי, אז לאהוב כל יהודי זה אולי מה שהחסידות הכי הכי הדגישה, שאצל הקדוש ברוך הוא שהוא אוהב כל יהודי, אוהב כל יהודי, כמו בן יחיד שנולד לו ולעת זקנתו וכו'. וכל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא עם העולם היא הנהגה של אהבה ורחמים, י"ג מידות הרחמים. אבל איפה היראה? עוד רגע נעמיק בזה יותר, רק נשאל קודם כל איפה, אם הבסיס של הכל זה י"ג מידות הרחמים, איפה היראה בי"ג מידות הרחמים? אז כתוב, וזה יהיה מפתח גדול בהתבוננות שלנו, אחת השאלות, י"ג מידות הרחמים, רחום זה רחמים, חנון זה רחמים, ערך אפיים זה רחמים, שם כל הראשון הוא אהבה, חסד כל היום, רב חסד, זה אפילו לא רחמים, זה אהבה וחסד בריבוי הכי גדול. מה עושה שם מידת ואמת? המידה השביעית לפי האריזה, המידה המרכזית, אמצע התווך של דברים דות הרחמים, זה מידת ואמת. מה הרחמים באמת? יש על זה כל מיני ביאורים, אבל לענייננו, ואחר כך עוד פעם, זה נוצר חסד לאלפים, חסד, נושא עוון ופשע, וחטאה ונקה, זה הרחמים של השם, שהוא מרחם. שוב, יש משהו מאוד חריג במידת האמת. שוב, יש איזה כל מיני הסברים, אפילו קצת על דרך בדיחות הדעת לפעמים, מה עושה שם מידת ואמת. חז"ל אומרים שאחרי י"ג מידות הרחמים כתוב ויקוד משה על פניו, וישתחו משה קד ומשתחווה, אז חז"ל שואלים למה, שאמת רעה ונפל על פניו. יש את הדעות, בדעת חכמים, בדעת רבנן שם, יש דעה שערך אפיים רעה, מתפעל ממידת ערך אפיים, או מתפעלות, או אימה, מה יעשו, איך העולם מתקיים, אם השם מעריך אף גם לרשעים, דיון שלם של משה מקדוש ברוך הוא, אבל הדעה, דעת רבנן שם, דעת הרעוף, שאמת רעה ונפל פניו, איך אפשר לעמוד במידת האמת? ובמובן הזה אפשר להגיד שבתוך כל האהבה והרחמים, שנדגים למידות האחרים, נדגים בגימטריה אהבה, השורש של היראה זה מידת האמת. אמת הולכת עם יראה. אמת ראה ונפל על פניו. אמת זה כמו, לכאורה נשמע לנו כמו מידת הדין. איך העולם יכול, אני אומר שרשי שם אומר שהאמת זה אמת ראה ונפל על פניו, שהאמת זה דין גמור.
באמת שיש איזה... טוב, אם השם דן באמת, באמת אי אפשר לעמוד בזה, זה היראה. וכמו שאמרנו, יש משהו שהיראה הזאת היא אמנם עטופה מאוד מאוד בשש מידות רחמים לפניה, ושש מידות רחמים לפניה, וגם היא בעצמה נקראת מידת רחמים, וצריך להבין למה. אבל המרכז, הנקודה האמצעית כאן של הכל, היא מידת היראה. וזה באמת שייך לזה ביטוי ש... עוד נשתמש בהמשך שהיראה היא התכונה של הצמצום, והצמצום כתוב שהוא בנקודה האמצעית של אור אינסוף, כתוב מוזר, אור אינסוף אין לו נקודה אמצעית, אבל כן יש ביטוי שמופיע ונדרש בעומק גדול בספרי הקבלה והחסידות. עכשיו, כל זה קצת רקע. בא שאומרנו, להגיד שאנחנו אוהבים מתוך ההליכה בדרכיו של הקדוש ברוך הוא, זה גם אם מדברים על אהבת תורה ועל אהבת ישראל ועל אהבת ארץ ישראל, אז זה מאוד גלט, מאוד חלק. השם באמת אוהב כל יהודי, והשם אוהב את התורה שלו, והשם אוהב, כן, אוהב צדקה ומשפט, כל, אוהב כל הדברים טובים, אהבה כבסיס לכל הדברים הטובים בעולם, זה קל להגיד. קל להבין שזה משהו שאנחנו לומדים מהקדוש ברוך הוא, הולכים בדרכיו. אפילו לדבר על לא כתוב, המצווה היא אהבת השם, אפילו שם לבוא ולהגיד שאצל הקדוש ברוך הוא גם יש אהבת השם, זה צריך טיפה להסביר, אבל זה לא מאוד רחוק. שוב, מעבר לזה שאני אגיד שגם אהבת השם שלנו היא נכללת. הלל הזקן אומר לגר שרוצה להתגייר על רגל אחת, שאומר לגר שכל התורה היא דהלך סני לחברך לא תעביד, וידך פירושו, זה לגמור. אומר רבי עקיבא, הוא לומד, אומר, ואהבת לך כמוך, זה כל התורה כולה. זה כלל גדול בתורה. ושם גם שמי על המאמר של הלל, אז רש"י אומר, יכול להגיד שדהלך סני לחברך לא תעביד, זה היסוד של כל התורה כולה, הכוונה בעיקר, הוא מתכוון להגיד לו, של מצוות עשה, סליחה, של מצוות שבין אדם לחברו, שזה חלק מאוד עיקרי בתורה, אבל הוא אומר, אבל זה לא כל התורה כולה, יש גם מצוות, תאהב כל יהודי, אבל יש גם מצווה לאהוב את השם, וכל המצוות שבינינו לבין אדם למקום, זאת אומרת, זה גם נקרא ואהבת לך כמוך, כי גם הקדוש ברוך הוא נקרא רעך ורע אביך אל תעזוב, מביא את הפסוק. הקדוש ברוך הוא החבר שלנו, שהוא גם החבר של ההורים שלנו, הוא החבר שלנו תמיד, וחלק כמו שאתה לא אוהב שעוברים את רצונך, שמכעיסים אותך, תיזהר גם לא להכעיס את הקדוש ברוך הוא, תתייחס לקדוש ברוך הוא כאל רע, רעך ורע אביך אל תעזוב. אם ככה, אז אני אומרת שכן, קדוש ברוך הוא, המצוות אהבת ישראל שלו, המצוות אהבת הבריאות שלו, כשאני הולך במידותיו, אני גם אוהב את כל הבריאות, כולל אותו בעצמו. האהבה היא מתפשטת, ואני חושב, אני יכול לקשור את האהבה, את אהבת, גם את אהבת השם שלי לאהבה של הקדוש ברוך הוא, ואפילו אני יכול אולי יותר להעמיק ולתבון שגם הקדוש ברוך הוא יש לו אהבת השם, כי האהבה היא בכלל יוחזת בגילויים, אהבה היא תכונה של גילוי, ואהבה היא מתייחס לגילוי. כשאני אוהב מישהו, אני אוהב את ההופעה שלו, את הגילוי שלו. כשאני אוהב את השם, אני מתייחס לגילויים שלו, לזה שהוא מאיר אליי אור, ואני יכול להגיד שגם הקדוש ברוך הוא אוהב את הגילויים האלה. הקדוש ברוך הוא אוהב את שמו, אוהב את האור שלו, מסיבת, אולי מאותה סיבה שהוא אוהב אותנו, והאור שלו מיועד בשבילנו, אבל שוב, האהבה היא מתפשטת. וקל לדבר על זה שהקדוש ברוך הוא אוהב, הוא לא אהבה, ואנחנו הולכים בדרכיו. אבל איפה הקדוש ברוך הוא מקיים את המצווה של היראה? איפה יש לקדוש ברוך הוא יראת שמיים?
וזו שאלה שהיא השיגה את החסד עוד פעם, אפילו אם העירה הייתה משהו צדדי בעבודת השם, איזה גבול, איזה מסגרת חיצונית, והעיקר זה היה אהבה, כמו שלפעמים אולי אפשר לתפוס, עדיין הייתי צריך להגיד שזאת מצווה, וזאת מידה בנפש, ואם יש אותה אצלנו, יש את הקדוש ברוך הוא, אין אצלנו משהו שאין אצל הקדוש ברוך הוא, על אחת כמה וכמה, אם אנחנו באמת מעמיקים ומתבוננים שהיראה היא לא, היא לא משהו צדדי, היא לא משהו חיצוני, היא משהו הכי הכי פנימי, הכי הכי עמוק בכל עבודת השם. הבסיס של הכל וגם היראת השם לחיים, הדופק החיים הפנימי, היראת השם תאורה עומדת לעד שנמצאת בתוך הכל. איפה אצל הקדוש ברוך הוא יש יראה? עוד פעם, לא יכולה להיות אצלי מידה שאין אצל הקדוש ברוך הוא. ובוודאי מידה כל כך יסודית, כל כך עיקרית. מה השאלה איפה יש יראה אצל הקדוש ברוך הוא? נגיד שהקדוש ברוך הוא אוהב, קל לי להגיד, הקדוש ברוך הוא אוהב את כולם, נגיד שהקדוש ברוך הוא מפחד? מי אומר לו מה תעשה? ממה הקדוש ברוך הוא מפחד? רק עוד לפני התשובה על השאלה, נתאים בחסידות, נתאים שלפעמים כתוב בחסידות שהביטוי יראת שמיים, או מורה שמיים, כמו שכתוב, אם מורה שמיים עליכם, מתפרש גם במובן הזה, שממש יראת שמיים, אתה יכול להגיד שתירא מהשמיים, שלמה שאני ראה מהשמיים, מהקדש ברוך הוא, נגיד שיש, את אותה יראה שיש בשמיים שתהיה גם לך. יראת שמיים זה המורה שמיים, זה המורה שיש בשמיים. יש לשם איזשהו פחד, וזה הפחד שצריך להיות עליך. אבל שוב, אני חושב להגיד שיש קדוש ברוך הוא פחד, מה קדוש ברוך הוא מפחד? אז בלא מעט מקומות בחסידות כתוב, עוד פעם זה כתוב, הרב הביא את זה בשם המגיד מקושניץ, שמופיע אצל אחד הנכדים שלו, שכתוב באהבת ישראל, אנחנו לא מצאנו את זה ממש במילים האלה באהבת ישראל, אבל את היסוד הזה, את העיקרון הזה, שככה הקדוש ברוך הוא מסתכל על העולם, כמו שמיד נסביר, זה מופיע שם הרבה פעמים, ובעצם שוב היסוד הזה מופיע עוד קודם, אצל המגיד ממצרש ותלמידיו, בכמה וכמה מקומות, משהו נפוץ כזה בחסידות, שגם הקדוש ברוך הוא יש לו מורה, איזה מורה, יראה, לפעמים הדגש, למגיד מקושניץ זה גם מודגש הדבר הזה, יראה מתוך אהבה. הקדוש, כמו שאת היראת שמיים של כל יהודי, היראת שמיים שלנו מלמטה, באה החסידות וקושרת אותה לאהבה. ציטטת מקודם את פרק מ"א, שאדמור הזקן אומר שיש יראה טבעית מסותרת בלב כל ישראל. כשהוא מסביר את היראה הטבעית, אדמור בעצם יש לכל יהודי בלב אהבה מסותרת. שיהודי לא רוצה ולא יכול להיות נפרד מהקדוש ברוך הוא. אבל באהבה המסותרת הזאת כלול גם דחילו, כלולה גם יראה. כי ממילא אם אני כל כך רוצה להיות דבוק בשם, אני ירא לא להיפרד מהשם. ירא שלא ייפסק חבל האהבה, חבל ההתקשרות בינינו. אז באותו אופן כתוב בחסידות, בגוונים שונים, שהיראה של הקדוש ברוך הוא זה שהוא מפחד שאנחנו נחטא. השם מאוד אוהב אותנו, השם מאוד, מאוד אוהב להשפיע עלינו כל טוב, טבע הטוב להיטיב. הוא רק רוצה שלכל יהודי, לכל העולם, דרך עם ישראל יהיה טוב ושמח ומאיר. אבל יש משהו שיכול להפריע, יש משהו שיכול להפריד, אך אבונותיכם, אם מבדילים בין השם וביניכם, ואם אנחנו חלילה חוטאים, אז הקדוש ברוך הוא, יש מניעה להשפעת הטוב שלו לעולם, יש ריחוק בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, יש פגם בחבל ההתקשרות, והקדוש ברוך הוא שמאוד אוהב אותנו, ומאוד רוצה את הקשר איתנו, מפחד שאנחנו נקלקל, מפחד שאנחנו נהרוס את ה... אנחנו נחטא, ובחטא אנחנו נתרחק ממנו, ושוב זה מופיע בכמה גוונים, הוא מפחד שאנחנו נתרחק ממנו, מפחד שהוא לא יכול להשפיע לנו טוב, מפחד מהנזק שהטוב של השם, מהנזק שהחטא יגרום לנו גם במניעת הטוב, גם החטא הוא לא טוב לנו, הוא לא מתאים לנו, הוא מקלקל לנו, והחטא
ומזה השם פוחד, וכאן יש לו, יש לו סיבה טובה לפחד, כלומר, הוא ברא את העולם ככה שהכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, ואם הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים, אז במקום הזה זה משהו שהוא משאיר את זה, כן, זה לא בידיים שלו, זה בידיים שלנו, ואם אנחנו, השם חושש, השם חושש, אנחנו נחטא, אנחנו נחטא, אז מתרחק ממנו. אז זה הסבר אחד שמופיע, כן, שבעצם העירת של הקדוש ברוך הוא עירת חטא, עירת חטא מהחטא שלנו, השם מפחד שאנחנו נחטא ונתרחק ממנו, וכתוב בקנה והלכת בדרכיו, הוא מאוד יפה, הוא מאוד נוכח, כי כמו שהקדוש ברוך הוא מפחד שאנחנו נחטא, גם אנחנו צריכים לפחד שאנחנו נחטא, וזה בא מתוך ההתבוננות הזאת, אומר המגיד מקושי, צבאות מופיע בעוד בנים, בעוד ספרים, כשיהודי מתבונן כמה הקדוש ברוך הוא רוצה להיטיב לו, וכמה הקדוש ברוך הוא מפחד שהוא יחטא, כי אז אני לא אוכל להיטיב לך, תוחז אותו, הוא גם מאוד מאוד מפחד לחטוא, הקדוש ברוך הוא כל כך אכפת לו ממני, כל כך נוגע לי ממני, כל כך מפחד שאני יחטא, אז גם אני מפחד, וזה פחד פנימי, פחד עמוק, פחד מהפירוד מהשם, מהריחוק מהשם, לא פחד מהעונש החיצוני, למרות שהדבר הזה מופיע אצל הלכת של המעט מקודם, זה מביא את זה אפילו עוד דור אחד הלאה, אצל הבן שלו, אצל מי שכותב את זה, זה רבי אלימלך מקוג'ינסק, אני מקווה שאני מהוגה את זה נכון, אבא של הרבי מפיאסצנה, שהיה היורצייט שלו לפני 10 ימים, והרבי מפיאסצנה שהוא מביא, וזה אפילו לגבי עירת העונש, כי הקדוש ברוך הוא מפחד מהעונש, מהצער, שיגרם ליהודי כתוצאה מהחטא, אז אפילו יהודי שיש לו עירת העונש יכול לרומם אותה ולהגיד, אני אראה כמו שהקדוש ברוך הוא יראה, כן, האבא מפחד מהנזק שיגרם לבן שלו מהחטא, לא אומר שהבן שלו ימרד, יעשה לו כמו שהוא אמר. אתה תעשה לו כמו שאני אגיד, אתה תנזק. העונש הוא לא תגובה של האבא לחטא, הוא אולי האבא מאיים, כי הבן לא מבין באמת מה קורה. אני אומר שילד, אם הוא רואה אותו משחק חשמל, והוא נותן לו פליק, ואומר, עוד פעם שאני אותך משחק חשמל, אוי ובואי מה אני אעשה לך. כי הבן לא מבין שהסכנה האמיתית זה החשמל, לא הפליק של האבא. אז האבא נותן כך, זה כתוב ככה, הוא מביא. ככה כתוב בספרים, הוא אומר, זה הסכנה, רק ממחישים אותה ככה, אבל זה בעצם עירת העונש שאמורה להיות מחוברת למקום הזה, שהקדוש ברוך הוא מפחד, יש לו עירת חטא, ואפילו עירת עונש, שאני אחטא ושאני אענש, וכשאני מתבונן בזה ומרגיש את האהבה של השם, את היראה שלו שכרוכה בזה, זה אמור לעורר גם אצלי אהבה ויראה מעין הדבר הזה. אבל זה טוב, אבל לא מספיק טוב. זה שכתוב בחסידות שיש, זאת האירציה, הקדוש ברוך הוא, עדיין אפשר להקשות על זה, אפשר להקשות על זה פעמיים. כלומר, גם שעם כל המעלה והיוקר של אירת חטא, אבל זה בסך הכל, המצווה היא וירד מאלוקיך. לירא את השם אלוקיך, עוד הרבה הרבה פסוקים, הירא היא מהשם. היא לא יראה מהחטא. ולכן צריך למצוא איך השאלה עוד פעם מתחדדת. זה להגיד שהשם מצאנו איזה משהו שהוא לא בידי שמיים, ושם הקדוש ברוך הוא מפחד מאיתנו, זה להגיד שיש איזה הקדוש ברוך הוא יראה. וגם למה צריכה להיות יראה. אבל בניגוד לאהבה, שאני יכול להגיד, ואהבת השם ואהבת ערכה כמוך, זה הולך ביחד, ואהבת ערכה כולל את השם, אין מצווה של יראה מהרע. עד רבה, המצווה היא לרכז את היראה רק בקדוש ברוך הוא. אל תפחד משום דבר חוץ מהשם יתברך. אז גם יראת חטא זה עדיין לא יראה מהשם יתברך. כשאני ירא מחטא, אז אפשר להגיד שאני ירא מהקדוש ברוך הוא באיזשהו אופן. אני ירא מהקדוש ברוך הוא שגזר לא לעשות העבירות. אז אני, היראת חטא היא יראה לא למרות את עיני כבודו, זה סוג של יראת שמיים. אמנם יראת תתאה. לא יראה אילה, אמנם העירת חטא הזאת היא לא העירה של עירת הרוממות, עירת בושת, איזו עירה שהיא כביכול רק מהשם יתברך, אבל אצלי לפחות זה סוג של עירת שמיים. אבל
כשהקדוש ברוך הוא יש לו עירת חטא, הוא יראה שאני אחטא, אז הוא לא מפחד מהשם, הוא מפחד ממני. ובחוץ מזה, גם אם זה היה עירה, כן, אם נדבר על זה, מקור של עירה אצלי, כמו שאמרנו, זה מקור לעירת התא, ודעת שהקדוש ברוך הוא צריך להיות גם מקור לעירה הילאה. ולכן, שוב חוזרת כאן השאלה, חוזרת כאן ההתבוננות, איפה הקדוש ברוך הוא מקיים את המצווה של עירת שמיים, האם רוצים להגיד את זה בלשון יותר מובילה, ממי הקדוש ברוך הוא מפחד, ממה הקדוש ברוך הוא מפחד. אם אנחנו, שוב, אם אנחנו רוצים, התשובה צריכה להיות שהקדוש ברוך הוא מפחד מהקדוש ברוך הוא, שיש לקדוש ברוך הוא עירת שמיים, אז זה בעצם, להגיד את זה במילים אחרות, זה לבוא ולהגיד שהקדוש ברוך הוא מפחד מעצמו, הוא השם, אם הוא צריך לפחד מהשם, זה אומר שהוא מקיים את עירת שמיים, שהוא מפחד מעצמו. מה פירוש, איך אפשר להגיד כזה דבר? הנקודה הזאת, שוב, היא הופכת את הראש, מתבונן בה, צריך להבין אותה. בזאת השם ננסה להסביר אותה. אבל עוד לפני, אפילו שנסביר אותה ביחס לקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים, בסוף אנחנו מתבוננים איך אנחנו יכולים לקיים מצוות והלכת בדרכיו גם בעירת שמיים, שהקדוש ברוך הוא יש לו עירת השם, ומתוך זה גם לנו תהיה עירת השם. להגיד שאצל הקדוש ברוך הוא עירת השם זה לפחד מעצמו, זה לקחת את המושג עירת שמיים ולתת לו פירוש חדש לגמרי. גם אצלי, לפי זה, העירת שמיים הכי עמוקה, העירה הילאה, זה צריך להיות, זה סוג של עירה של לפחד מעצמי. אז שוב, להכניס את היסוד הזה שאנחנו מסתכלים איך משהו יוצא הקדוש ברוך הוא ואז לומדים ממנו חזרה אלינו, זה משהו שהוא מהדהד כאן את כל ה... זה לא רק תירוץ לשאלה, איך הקדוש ברוך יש עירת שמיים, אם נמצא איזה אופן שהוא מקיים את עירת שמיים, כמו שהמגיד מקושניץ אמר, שלהתבונן שהקדוש ברוך הוא ירא מזה שאני אחטא, זה מכניס אצלי עומק אחר לעירת החטא שלי. הקדוש ברוך הוא כל כך אוהב אותי, הוא כל כך ירא מזה שאני אפרד ממנו, אז גם אותי זה מפחיד להיפרד ממנו. אז גם אני רוצה להיות מחובר אליו כמו שהוא רוצה להשפיע לי כל טוב. אז גם כאן להגיד שעירת שמיים של השם זה פחד מעצמו, שצריך להבין את הדבר הזה, זה מיד מהדהד ונותן פירוש חדש לעירת שמיים. מה זה שבן אדם מפחד מעצמו? ממש, שבאופן מודע, או לא מודע, כל אחד יש לו את הפחד הזה מעצמו. הרב נתן את השיעור הזה בבר מצווה של נכד. אצלי הדבר הזה מאוד מאוד הרגיש, או הדהד כל הדיבור הזה, תחושות אולי קצת של גיל ההתבגרות, שבינתיים פתאום מגלה את עצמו, ומגלה את הכוחות שלו, ומגלה את העוצמות שלו, וזה מכניס לפחד. מה זה שוב, בן אדם מפחד מעצמו? בן אדם מפחד שבן אדם שיודע מי הוא, ומהו, אז אוי ובוי אם זה יתגלה. עכשיו יכול אוי ובוי כמו אם יראו את זה, זה חיצוי ניוס. אדם עובר עבירה, אומר ששם האיראני אדם, הלוואי אם ראה שמיים אליכם כמורה בשר ודם, שמפחד שיראו את הלא טוב שלי. אבל זה משהו הרבה יותר עמוק. יש בן אדם, על פניו, הבן אדם יכול להיות מסודר, מעוגן, אגון, אבל יש לבן אדם כוחות תוהו בתוך הנפש. בן אדם שמכיר את עצמו, שלומד את עצמו, ולפעמים אפילו בלי לחשוב על זה יותר מדי, יכול להרגיש שיש בו עוצמות מאוד מאוד גדולות. שזוכר היה זמן שהרב דיבר על מעשים לא מבוקרים. אני יודע שזה כאן הוא דיבר, יש ביטוי עוצמות לא מרוסנות. יש לבן אדם עוצמות מאוד מאוד גדולות בפנים, אם בן אדם הוא לא צדיק גמור, אם הוא לא מתוקן בתכלית, אם מישהו יכול להיות, להגיד שהוא מתוקן בתכלית, אז העוצמות האלה הם סוג של הרגשות, סוג של מפלצת בלא מודע, בתת מודע. בן אדם הוא בסדר, הוא נורמלי, אבל בפנים מתחבט איזה מפלצת, איזה משהו מבהיל, והוא מפחד שזה יתגלה. והוא כל הזמן נמצא בתנועה של עירת שמיים, של איזו גיבור, הכובש את יצרו, יש לי בתוך, תשובה, התוהו הזה בפנים הוא יצר, הוא לא סתם יצר אור הקטן, הוא השורש של כל היצרים הרעים, יש ביצר הרע משהו מאוד עוצמתי ומאוד דרסני, עוד פעם כשהוא מתגלה בכל הדברים מסוימים, שגיד טוב, זה היצר הרע צריך לריב איתו, אז אולי יותר קל לנו
להתייחס אליו בצורה נורמלית, אבל יש משהו שכל היצר הזה הוא נובע מאיזה כוח של תוהו מאוד מאוד חזק בפנים, ובן אדם צריך כל הזמן לבלום אותם, כל הזמן להחזיק אותם. העירו כאן בצ'אט שיש פחד שאני לא אצליח להביא לידי ביטוי את עצמי, אבל יש פחד לא פחות גדול שאני אצליח להביא לידי ביטוי את עצמי, ולהביא לידי ביטוי את עצמי בצורה נגיד את זה באיזה בפנים בפנים כל בן אדם מרגיש שהוא המשיח, שיש לו כוחות אינסופיים, שהקדוש ברוך הוא נתן לו ייעוד, נתן לו שליחות, שהרבה משוגעים מרגישים שהם המשיח, זה כי באמת כל אחד יש לו איזה ניצוץ משיח, מי שיש לו איזה שליחות מאוד מאוד גדולה. אני אומר, טוב, אני מפחד לא להיות המשיח. אנשים נורמליים מפחדים לא פחות ואולי יותר כן להיות המשיח. זאת אומרת שאם אני אוציא מתוכי את למה, אם הייתי בן אדם מתוקן בתכלית, אז אולי לא הייתי מפחד להיות המשיח. אבל אם אני לא מתוקן בתכלית, אז זה מאוד מאוד מפחיד שאני המשיח. זה מפחיד אותי, זה מפחיד לעולם. אני אגיד את זה במקרה הטוב, אז זה יהיה השפוז במחלקה סגורה. זאת אומרת שאני כידוע שאני המשיח בגימטריה משוגע. אני משיח בגימטריה משוגע. זה משוגע, אתה לא המשיח. אבל אני יכול להרגיש מאוד מאוד זה לא שאני מעמיד פנים שאני המשיח. אני באמת, אם אני אתן לכוח הזה להתפרץ, אז אני המשיח. ובאמת זה הרבה, זה לא רק מפחיד, שאמרנו במקרה הטוב זה ייגמר באשפוז, במקרה הרע אולי אני באמת אהיה משיח. אבל אם אני המשיח, עם כל הדברים הלא טובים שיש בי, אז אולי אני ארוס את העולם. אילו, כן, יש כל מיני משיחי שקר בעולם, אבל זה משיחי שקר שגרבו הרבה נזק רוחני. היו סוג של משיחי שוב, אני אומרת שבן אדם, קשה להגיד אפילו כזה דבר, בן אדם יכול להסתכל פנימה ולהגיד, אם אני אעשה את כל מה שאני יכול, אז אני המשיח, אבל אני לא המשיח כל כך טוב, כי אני לא בן אדם כל כך טוב, אני אהיה איזה, שוב, אפילו להגיד את זה, זה קשה, אבל בן אדם יכול להסתכל, להגיד, אני אהיה סטלין, אני אהיה, אם אני אלך על עצמי עם כל הכוח, אז אני ארוג את כל האנשים האחרים, את כל מה שמפריע לי, אני אשבד את כולם. שוב, יש לבן אדם עכשיו, זה קצת, שוב, אני מפחד מעצמי, כן, אז אוי לי מיצרי ואוי לי מיוצרי, אוי לי אם אני אוציא את כל העצמי הזה, יש, לפני שבועיים, זכיתי להיות אצל רב שאול אלתר, בסעודה השלישית, הוא דיבר גם על הביטוי הזה של אוי לי מיצרי ואוי לי מיוצרי, זאת אומרת, זה הליוות שאפשר לעשות כזה שיווי משקל, יוצרי מצד אחד, ויצרי הרע מצד שני, איך אני בכלל שם אותם על אותו משקל, ואתה אומר, כן, אם אתה רק אומר כזה דבר, אתה אמור לגמרי ללכת על יוצרי ולבטל את יצרי. אז אתה דבר על זה מצד אחד, אבל מה שאנחנו אומרים עכשיו, שגיד, לא, זה אוי לי מיצרי, אוי לי מיוצרי, שאני לא מבטא את כל הכוחות שבי, אבל אוי לי מיצרי, כי אם אני מבטא את הכוחות האלה, אני לא יודע לאיפה זה ילך. והיצר שלי הוא במובן מסוים, לא יותר קטן מהיוצר שלי. וכשנחזור להגיד את זה, הקדוש ברוך הוא, זה יהיה קצת יותר מובן. בן אדם מפחד שהתוהו שלו יתפרץ החוצה, אבל אי אפשר לוותר על התוהו הזה. זה נחזור עוד רגע. אחרי שאמרנו את זה, הקדוש הוא גם מפחד מעצמו, מפחד שיתפרץ ממנו משהו, מפחד שהתוהו שלו יחריב את העולם. כן, ודאי, התוהו הזה לא מתחיל אצלנו, התוהו הזה מתחיל אצל הקדוש ברוך הוא, יש לקדוש ברוך הוא זה מידת הדין מאוד מאוד תקיפה, איזה תוהו מאוד גדול שיכול להחריב את העולם, איך אנחנו יודעים כזה דבר? חוץ מזה שהוא פה ושם החריב את העולם, הקדוש ברוך הוא בורא עולמות ומחריבן, והיה מבול, הקדוש ברוך הוא נשבע שלא יביא עוד פעם מבול לעולם, ויש עוד כמה שבועות של הקדוש ברוך הוא. מה הוא נשבע? לא יביא עוד פעם מבול לעולם וזהו, מה זה שבועה? שבועה זה שבן אדם אומר, יש לי יצר מאוד חזק למשהו, ואני נשבע שאני עוצר אותו, כי אם אני לא אשבע, זה לא יחזיק, זה יתפרץ. הקדוש ברוך הוא אומר, אני חריף להגיד, בא לי להביא מבול לעולם, בא לי להחריב את כל העולם הזה, אני נשבע שאני לא אעשה את זה. הקדוש ברוך הוא מפחד
לא, יש, כן, ישמעאל בני ברכני, שחבשו רחמך את כעסך, כתוב שהקדוש ברוך הוא מתפלל, יהי רצון שיכבשו רחמי את כעסי. יש אצל הקדוש ברוך הוא, שוב, כמה שזה חריף להגיד, אבל חז"ל אומרים את זה, חז"ל לא מפחדים להגיד שום דבר, והחסידות מוכנה לקחת את הכפשוטו, את דברי חז"ל, ולהגיד שזה ברצינות, שזה על אמת. הקדוש ברוך הוא יש לו, עוד, הפחד של בן אדם מעצמו זה כי הקדוש ברוך הוא מפחד מעצמו. הקדוש ברוך הוא מצמצם, הקדוש ברוך הוא שומר שהוא לא יחריב את העולם. אני לא זוכר שראיתי השבוע לשון שהקדוש ברוך הוא פוחד שהאהבה שלו תבלע את הבן אדם. להחריב את העולם יכול להיות עם דין קשה, יכול להיות גם, כן, כל הצמצום שלא יתגלה אור אינסוף, יכול להיות גילוי אינסופי של אהבה. שיחריב את העולם. יש הגילוי של העוצמה, של האינסוף, של התוהו, שיש אצל הקדוש ברוך הוא, יכול להחריב את העולם. הקדוש ברוך הוא מפחד מזה. הקדוש ברוך הוא מפחד שזה יתגלה, וזה היראת שמיים אצל השם. השם מפחד מהשם. ומזה נגזרת יראת שמיים אצלנו. עכשיו שוב, השם יאמר לו, מה תעשה? למה השם מאפשר את הכוחות האלה של התוהו, גם אצלו וגם אצלנו? ולמה, כן, למה בן אדם מפחד מזה, אבל לא צדיקים שאין לו יצא הרע, שהרגו בתענית, האם צדיקים לא מפחדים מעצמם? צדיק גמור, צדיק מתוקן בתכלית, לכו, גם יש לו את הפחד הזה, שיש משהו, הוא כבר עקר את היצא הרע הפשוט, כן, שרבי נחמן אומר שהיצא הרע של צדיקים הוא מלאך קדוש, זה אותו מלאך של דין, שיכול להחריב את העולם, הצדיק אולי מפחד, כן, יש צדיק שמפחד שהוא, בן אדם, לא צדיק, שמפחד שיצא התוהו שלו, והוא יהיה בן אדם רשע, שיהרוס את כל העולם, יהרוס את עצמו ויהרוס את כל העולם. הצדיק לא מפחד שהוא יהיה בן אדם רשע, אבל יכול להיות שהוא מפחד שהוא יהיה צדיק רשע, כלומר שהוא יקפיד כל כך על העולם, שהוא ישרוף את כל העולם. הקפדות מוצדקות, הוא צדיק, הכל מוצדק אצלו. זה עדיין יכול להחריב את כל העולם. יש מקום שהרבי רבונים מדבר על זה שבן אדם צריך שתהיה לו יראה, שהמושכל ראשון צריך להיות יראה. והיראה הזאת אסור, אומר שבן אדם צריך, לדעת שאם רגע אחד לא תהיה לו יראת שמיים, אין כל הגיהנום כדאי לו. כי הרגע אחד יראת שמיים יכול להחריב את כל העולם. זאת אומרת, זה משהו מושכל ראשון. אל תיתן לדברים להתפרץ. זה כמו אנרגיה אטומית שתמונה בתוך האדם ותמונה בתוך העולם, וזה, אני רגע אחד אשחרר את זה, זה יפרק את כל העולם. אז למה שמים את זה שם? כי בזה גם תלויה הגאולה. הרבי אמר שהדרך להביא את המשיח זה אורו דתוהו, אבל בכלים דתיקון. את כל העוצמה הזאת של התוהו, שוב, אי אפשר לוותר עליה. העולם יהיה מאוד משעמם. מאוד יבש, נשמה ירדה לעולם, עם המון המון עוצמות, בן אדם חושב שהוא משיח, הוא באמת משיח, יש בו ניצוץ משיח, הוא יכול להביא לימוד את המשיח, הוא צריך להביא לימוד את המשיח, איך? באופן של אורות דתוהו, אבל בכלים דתיקון, לקחת את כל העוצמה הזאת שמטלטלת, שמנערת, שמפרקת, משיח זה להביא משיח, זה לבוא ולהגיד שבמובנים רבים, כל הסדר הקיים מתבטל, לפרק את כל העולם, אפילו לשרוף את כותלי הגלות, שהרב הריץ התבטא ביחס לשואה, ושהשם שורף את כותלי הגלות, גם גאולה, כן, אפילו כן, כשצדיקים אמרו על המשיח, ייתי ולא אחמיני, שיבוא ולא הראינו, למה? זה נורא מפחיד. הקדוש ברוך הוא מפרק את כל הסדר הקיים, וזה שוב, שצדיקים אמרו שכבר נתיקו את חבלי משיח וכו' וכו', אבל אפילו אם, כן, אבל איך קרו דברים נוראים? זה מעין דמעין, זה לא זה. זה משהו אחר. כל מיני התבטאויות ביחס לזה שצדיקים, אבל יש משהו שמשיח הוא יכול להיות מאוד מפחיד. רוצים שזה יהיה, זה צריך להיות, בשביל שזה יהיה לא משיח שקר, בשביל שזה יהיה לא אסון לכל העולם, אלא גאולה לכל העולם, וצריך להיות אורות דתוהו, אבל בכלים לתיקון. אבל יש לבן אדם את המקום הזה בנפש. וברגע שאומרים את הדבר הזה, שקודם כל יש כאן חידוש גדול והתאמה גדולה, מה זה יראת שמיים אמיתית. ושוב, יראת שמיים אמיתית היא מודעות למקום הזה, היא כבישה של המקום הזה, אבל יחד עם זה, כמו
שאגב בנימין כתב לנו כאן בצד בצ'אט, יש פחד שאני גם לא להביא את זה לידי ביטוי. יש פעם הרב אמר, רק בשביל קצת לאזן כאן את הדברים, על שבראש השנה, היום הראשון כתוב שהוא דין הקשיא, והיום השני הוא דין הרפיא. יש בזה הרבה פירושים, מה זה דין הקשיא, ומה זה דין הרפיא, ועל מה זה. פעם הרב נתן סדרה של פירושים, ואחד מהם שהוא אמר, מאוד מאוד תפס אותי, לא זוכר את שאר הפירושים מאותו שיעור, היה הרבה, אבל הוא אמר שאם אנחנו צריכים להביא את המשיח, זה אורו דתו, אבל בכלים ותיקון, אז היום הראשון דנים אותך כמה אורות דתו יש לך, והיום השני דנים אותך כמה כלים בתיקון יש לך. מה שהדין על אורות דתו זה דין הקשיא, זה באמת קשה, כמה אורות דתו יש לך. אנחנו חיים בקטנות שלנו, זה דין קשה. על כמה כלים בתיקון, בסדר, לרובנו אנחנו יותר מדי, זה תיקון, או זה הדין הרפיא, גוף האורות דתו באים עם דין הקשיא לדון אותך איפה, וכלים בתיקון זה הכל רפיא והכל מתוקן והכל מיושב. שוב, ברגע שאני מודע לתו הזה בתוכי, אז אני באמת יכול לבוא ולהגיד, אוי לי מיצרי ואוי לי מיוצרי, אוי לי אם אני אגלה את התו הזה, חריב את כל העולם, ואוי לי אם אני לא אגלה את התו הזה, כי זה הקדוש ברוך הוא, זה הכוחות שהקדוש ברוך הוא נתן לי, כשוב שיש נער שמגלה את עוצמות שלו, ומפחד, אם הדבר הזה יתפרץ, כאילו אני לא סופר אף אחד, ואני לא מקשיב לאף אחד, ואני לא שומר על שום דבר, זה פחד פחדים. מצד שני, אוי ואבוי לנו אם הנער הזה, לא יהיה בתנועה הזאת של אני הולך להפוך את כל העולם, אני הולך להתנער מהכל, ואני הולך לנער את הכל, בשביל זה הקדוש ברוך הוא נתן את גיל הנעורים, ואת החוויה הזאת של גיל הנעורים, צריך לקחת לכל החיים. הרב הזכיר בשיעור וורט מהפרשה שלנו, בדרך להקדה, ויקח את שני נעריו איתו, אז בהרבה הרבה ספרי חסידות כתוב, שצריך להיות ויקח את שני נעריו איתו, שצריך לקחת את שנות הנעורים איתנו. אצל היותר מתוקנים כתוב שצריך לקחת את שנות הנעורים, ולתקן גם את החטות נעורים, אבל בהרבה ספרים כתוב שאת ההתלהבות ואת הזריזות ואת העוצמה שיש בעבודת השם בשנות הנעורים, את זה צריך לקחת לכל הגילאים, צריך לקחת את זה לכל החיים, להישאר נער, להישאר עם התוהו הזה. מי שמכיר, אפשר להגיד כל מיני הגדרות של מה זה צדיקים, אבל אחד ההגדרות שאפשר להצטער, צדיק זה אחד שנשאר נער, זה אחד שנשאר ילד, זה אחד שלא קיבל את החושך של העולם, את ההגדרות של העולם, את הגבולות של העולם, אחד שכל הזמן ממשיך לרצות לפרוץ, לרצות לפרוץ, לרצות לפרוץ ולפרוץ בעבודת השם כל יום. הוא כל הזמן נער, הוא כל הזמן מתנער. שוב, אז ברגע שמודעים למקום הזה, זה נהיה מאוד מאוד, המקום הזה קיים, אי אפשר לוותר עליו, בו תלויה הגאולה, אבל הוא נורא מסוכן, הוא נורא מפחיד. שוב, הוא יכול להחריב את כל העולם. מה עושים עם הדבר הזה? כאן נחזור טיפ טיפה ראינו כאן בצד בצ'אט, במילה נער יש גם נע וגם נער, יש כמובן גם נע וגם ער, יש הרבה תנועה והרבה ערנות בנער הזה, במתנער. אבל מה עושים עם זה? אמרנו קודם שבי"ג מידות הרחמים, מידת ואמת היא המרכז, שש מצד אחד, שש מצד שני, ומידת ואמת שהיא השורש של היראה מתוך מידות הרחמים. זה אפילו, לא אמרנו קודם, אבל כעת, האמת היא יראה, כי אמת זה מפחיד, כי אמת זה גילוי עצמי, זה גילוי נורא, אבל זה גם הולך לצד השני, זה מה שהיראה היא באמת. נגיד שיכול להיות שהיראה זה, שהאהבה היא אמיתית, והיראה זה צריך אותה בשביל גבולות, בשביל מסגרת, אבל לא, היראה היא חוויה אמיתית הכי הכי פנימית, היא הרעדה הכי פנימית, וגם אצל הקדוש ברוך הוא היראה היא אמיתית. איך אפשר להגיד, אם שהוא ירא, להגיד שהוא ירא באמת, להגיד שהוא ירא, לעשות דוגמה טובה, דוגמה אישית, גם הקדוש ברוך הוא יש לו יראת שמיים, לא, זה אמת. היראה הזאת יש בה, היא אמת. שוב, אמרנו שהיראה היא הנקודה האמצעית של י"ג מידות הרחמים, ושהמושג הזה, נקודה אמצעית, הוא מושג שמופיע ביחס לצמצום, שהקדוש ברוך הוא צמצם את אור אינסוף שלו בנקודה האמצעית. הקשר בין הצמצום ליראה הוא פשוט. האור אינסוף שיש לפני הצמצום זה אברהם אבינו, זה אהבה.
והצמצום זה יצחק אבינו, זה היראה, ואחרי זה הקו של אור שנמשך לצמצום, זה הסוד של יעקב, אז ייבקע אותיות יעקב כשחר אורך, ואוכתך מרת עצמך, יש קו אור שנמשך לתוך הצמצום, זה שלושת האבות, אני קוראים אבות אלה שלושה, זה התהליך הכי הכי ראשוני של אור אינסוף, גילוי אינסופי וצמצום, והמשכה של קו מצומצם, קו ממוקד, אבל, אז הצמצום הוא יראה, אבל איך שהסברנו עד עכשיו, הצמצום גופו הוא גם ביטוי של הכיבוש, של כוח הגבול, של היכולת של הקדוש ברוך הוא לעצור את האינסוף, שוב, אמרנו שיש איזה תוהו אינסופי שבאדם צריך לכבוש, זה הקדוש ברוך הוא, זה מה שהזכרנו שיש מי שכותב, שהיראת השם זה היראה, השם יראה לא לבלוע את האדם באהבה שלו. אור אינסוף, מה הטעם, כן, הטעם של הצמצום בקבלה זה שלא היה מקום לעמידת העולמות. אם יתגלה האור אינסוף של השם, אז הוא מציף את העולם, הוא מציף את המקום של העמידה של העולם, אין עולם. הכוח של הצמצום זה לעצור את האינסופיות הזאת, לעצור את שוב את האינסופיות הזאת שיש במובן של תוהו, מובן שלא נותן מקום לשום דבר אחר. אז הצמצום הוא גם היראה מהתוהו, וגם הכוח באמת איזהו גיבור מתוך היראת שמיים, יש גבורה, איזהו גיבור הכובש את יצרו. אבל הצמצום הוא לא, שוב, שכתוב, הכוח לעשות את הצמצום, יש ביטוי בחסידות שהצמצום, הידוע שהצמצום לא כפשוטו, מרבל שם טוב. לנו נראה שיש צמצום, אבל אין צמצום, יש בדבר הזה הרבה הסברים. ואחד ההסברים שהצמצום לא כפשוטו, אולי הסבר הכי עמוק, שהצמצום הוא לא היעדר הנוכחות של הקדוש ברוך הוא. הוא אפילו לא היעדר הנוכחות הגלויה של הקדוש ברוך הוא, כי הצמצום בעצמו הוא גילוי של הכוח של הקדוש, שגם האור הוא רצוני אצל הקדוש ברוך הוא. ושוב, יש ביטוי שהצמצום זה כניסת המאור במקום האור. קודם היה גילוי של אור, וכעת מאיר העצם. נוכח העצם, והעצם יש לו כוח גם לכבוש את האור הזה, או לכבוש אותו, להכניס אותו חזרה פנימה, או כשכולה קמה כלא חשיב, כשהעצם מתגלה, אז האור כבר לא תופס מקום, ויש משהו מאוד עצמי בצמצום. כניסת המאור במקום האור. גילוי בדרך כלל בן אדם, מרגיש שהקליפה החיצונית שלי זה כוח הגבול, אצל הקדוש ברוך הוא כוח הגבול וכוח הבלי גבול. לפני הצמצום כוח הגבול מסתתר בתוך כוח הבלי גבול. יש איזה אינסופיות, נכון, הקדוש ברוך הוא יכול גם לצמצם את עצמו, לרדת לפרטים, אבל הוא אינסוף. והצמצום הופך את היוצרות, פתאום כוח הגבול נעלם, כוח הבלי גבול נעלם, וכוח הגבול מתגלה. בן אדם, מה שגלוי, אחרי הצמצום אצל כולנו, מה שגלוי בחוץ זה כוח הגבול. בן אדם הוא מוגבל והוא מצומצם, ובן אדם נורמלי, בן אדם מתוקן, בן אדם יראת שמיים, הוא גם הכל אצלו לפי גבולות ולפי מידות. וזה עוצר את הבלי גבול. אבל בעצם, שוב, זה לא, אם אני אסתכל ככה, אני חושב שכוח הגבול זה מן העטיפה החיצונית. זה הכוחות הקטנים שלי, ואת הכוחות הגדולים אני מסתיר בפנים, אבל כשאומרים שהצמצום, את זה כניסת המאור במקום האור, זה להגיד שיש מי שמבסט את הכל, זה יותר עצמי גם מהגבול וגם מהבלי גבול, ומלא הוא גם יכול לגלות, כמו שכתוב בחסידות, שמתנגד הוא גבול, וחסיד הוא בלי גבול, אבל רבי הוא בלי גבול בתוך גבול. אפילו את הכתבות הזה, נגיד שחסיד הוא בלי גבול, זה מפחיד. למה פחדו מהחסידות? למה הייתה התנגדות לחסידות? כי העולם שלפני זה, העולם הירי אפשר לקרוא, לא עולם מוגבל, עולם מסודר, עולם מצומצם. ובא מישהו ואומר, אין סוף. כן, החסידים היו מסתובבים ברחובות וצועקים אין סוף, ומבהילים, ונהנים מאוד, ומבהילים מאוד מאוד את המתנגדים. מה אתה מכניס לי אין סוף לרחוב? מה אתה צועק לי על אין סוף ברחוב? וזה במילים מסוימת אפילו כתוב בספרים של ה... שאם אתה מגלה אהבה אינסופית, אתה תמות מזה, זה חטא נדב ואביהו. יש, כן, כן, גם אני המסנגד יודע שיש באהבת השם אינסופית ויש אינסופית, אבל מתים מזה. זה לא מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממני. ואם זה לא מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממני, אז אני עוצר את עצמי, אני חושב את עצמי ומוותר על זה. אני נשאר מסנגד, אני לא חסיד, או רבי הוא בלי גבול בתוך גבול, השם יכול לקחת כל האינסוף ולהכניס אותו לתוך גבול, כן, השם הוא לא, ודאי לא מסנגד, והוא גם לא רק חוסיד, הוא רבי. השם יכול, וזה כוח הצמצום שיחד להמשיך את הקו, לקחת את כל האינסוף ולגלות אותו בתוך המציאות המוגבלת, שזה בעצם מה שהשם רוצה, דירה בתחתונים,
שהבלי גבול ייכנס לתוך גבול, שהשם, שכן, השמיים ושמי השמיים לא יכלכלו, אף כי הבית הזה, כן, הוא אמר לשכון בערפל, השמה שלנו, הוא אמר שהוא רוצה להופיע בתוך המציאות. וגם בדבר הזה אנחנו צריכים לקיים, והלכת בדרכיו. כלומר, שאנשים בר מצווה מקבל את הכוח להידמות לקדוש ברוך הוא, הוא מקבל את הכוח גם של עירת שמיים הזאת, של עירת השם הפנימית, הכי פנימית, שזה לפחד מעצמי, לפחד מהאינסוף שבי, או לפחד מהתוהו שבי. אבל הקדוש ברוך הוא נותן לנו גם כלים לתיקון. עכשיו, עקב ענווה עירת השם, יש איזה שכר, עירת השם תאורה עומדת לאט, העירה הזאת מעצמי היא לא רק הכוח לכבוש את התאו הזה, להעלים את התאו הזה, לסגור את המכסה שלא יקפצו לי המפלצות מהתת מודע, מהתחת למציאות, כן, בחזל תיאורים כאלה, ששבע ארצות מתחת לארץ, ויש שם כל מיני יצורים, טיפוסים עם שני ראשים, כל מיני דברים, ואז אל תסתובבו בעולם שלנו, בעולם שלנו מסתובבים יצורים מתוקנים, יצורים נורמליים. הגיבור שכובש את יצרו זה לא רק שהוא, כן, מושל, ברוחו מלוכד עיר, זה לא רק שהוא כובש את היצר הזה, לכבוש בחזל, זה גם לחסות משהו, מכסה עליו, תומן אותו טוב טוב, שמה שנמצא לי בלא מודע לא יתפרץ אל המודע וזהו. היראת שמיים זה הכוח באמת לבסק, שוב, היראה הזאת מהאינסופיות שבי, כשדיבר על זה בשיעור, מה שכל בן אדם במודע או שלא במודע מפחד מעצמו. כל בן אדם באיזשהו מקום יש לו את המפרצות האלה או את התור הזה, הוא מפחד שזה יתגלה. יש אנשים שזה מאוד מאוד כמוס אצלם. למה להציע? עכשיו, יש אנשים שאפילו לדבר איתם על זה, זה נורא מפחיד אותם. מה אתה מדבר איתי על זה שיש בתוכי מפלצות? אני יודע, אם אתה מדבר על זה, זה כבר... כבר אתה בריא קצת הפתח ושומע את הנהמות שלהם ואת השאגות שלהם. תסגור טוב, תשים על זה כמה כיסויים, תאטום את זה כמו ש... אז על מתארים על, על היצר דה עבודה זרה שהוא נמסר, ואז נפל לו שער אחת והוא שאג וכל העם מזדעזע. אני טוב שישאג, לא, אני, אם הוא שואג בעולם, אז אם אני שומע שהוא נמצא, אני כבר לא יכול להחזיק מעמד. צריך לאטום אותו במשהו שאין בו, עם סובי, משהו שלא יוצא ממנו קולות החוצה. מה אתה מדבר איתי על זה שיש בתוכי תור? מה אתה מפחיד אותי? מה אתה מפחיד את הילד? שאני אבר מצווה, במקום להגיד לו שאנחנו נהיה צדיקים, נראה שמיים, תבוא לו, אתה יודע שיש לך יצרה, זה לא איזה יצרה לי, זה בום, אתה יכול להפוך את העולם, תרגיע. לא, היראה הזאת שהיא המודעות לעוצמות האינסופיות האלה, היא גם הכוח לתפוס את התור הזה. שאני לא רוצה לוותר עליו, אני לא רוצה לכבוש אותו, לתפוס אותו ולהמשיך אותו לתוך הכלים לתיקון. לקחת אותו, מגיד דבריו ליעקב, חוקיו ושפטיו לישראל, הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא מפחד מעצמי, יש לי עצות לזה, יש תורה ומצוות, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין, לא תבלין להרוג אותו, תבלין לטבל אותו, תבלין להתאים אותו, תבלין להכיל את זה בכלים לתיקון. יש לך, התורה ומצוות זה לא... רק לרסן את היצר. זה לא נבנה עולם של תיקון במקום עולם התאו. זה כלים מספיק חזקים, מספיק רחבים, שאפשר לקחת את התאו הזה ולהכניס אותם פנימה, ואז להפוך את האנרגיה האטומית הזאת לאנרגיה אטומית לצורכי שלום, למשהו שמביא משיח. הדבר הזה הוא נכון במצוות, והוא נכון בתורה, ועוד התאמה מאוד יפה, בשלמות לשיעור, נכנס לחוברת שמודפסת, שלמדנו בתניה לפני כמה ימים, שכל נשמה באה לעולם לחדש חידושי תורה, ועד שלא מחדשת כל החידושים שלה, בפשט, ברמז, דרוש בסוד, היא תבוא ותגלגל שוב לחדש. מה זה החידושים האלה? החידושי תורה של בן אדם, זה אותו מקום שהוא יכול לקחת את היצירתיות שלו, את היצריות שלו, את החידוש שלו, את האינסוף שלו, את הבשורה, בזה הוא המשיח, חידושי תורה שרק אתה יכול לחדש, זה עושה אותך, אם לא... לפחות מוישה רבינו, שזה התורה שרק אתה יכול להוריד לעולם, ובעצם זה לא סתם תורה, זה תורה חדשה. תורה חדשה אמיתית תצא, חידוש תורה אמיתית תצא, החידוש תורה שלך, זה המשיח שבך, או אם נהיה יותר מדויקים, זה הכלים למשיחיות שלך. בן אדם יש לו אין סוף, והחידושי תורה שרק הוא יכול לחדש, זה הכלים המדויקים לאין סוף שיש בו. אז שוב, נותנים לנו, לתת ליהודי עירת שמיים, זה לתת לו, נסכם, שעירת שמיים, כל המידות אנחנו לומדים מהקדוש ברוך הוא.
גם יראת שמיים, ויראת שמיים זה הקדוש ברוך הוא, זה יראת הוויה, לא רק יראת חטא, הוא ירא מעצמו, מהאין סוף שבו, שיהיה אפשר לבנות עולם בלי להחריב אותו. אבל הוא לא מוותר עליו, כי לברוא עולם זה בשביל דירה בתחתונים, זה שהבלי גבול והאין סוף יתלבש בתוך גבול, ואת הדבר הזה גם אנחנו צריכים לקיים והלכת בדרכה, ויהודי צריך להיות מודע לאינסופיות שבו, לפחד ממנה מאוד, לפחד שהוא לא יחריב עם זה את העולם, לדעת שאם זה מתפרץ, זה יכול להחריב את העולם הקטן שלו ואת כל העולם בכלל, אבל לדעת שחייבים לגלות את זה, והקדוש ברוך הוא נתן לנו יראת שמיים, ונתן לנו כלים של תורה ומצוות להכיל את התוהו הזה, ולעשות עניינים שהם באופן של אורות דתוהו, אבל בכלים דתיקון, ולהביא לימות המשיח. שיהיה שבת שלום, ומשיח נער. שוב, הכל, אנחנו עומדים מתוך חלון נפלאות, שאפשר, ששמנו כאן בצ'אט, קישור שלו, רשת, כל טוב.